Zwi! הופה! זריקה וסל. הנה הכדור הזה, דניס. לוקח זריקה, גרין לא. דניס דווקא כן! דניס צולף שלוש נקודות. חליק ומאבד. חופר על בן צבי. דניס. יש סל, יש גם עבירה! דניס! איזה סל גדול של דניס. זיית המסדרון. קארם אשור לוקח אותו, שוב דניס אחרי סל, והוא עושה עוד אחד, הנה היתרון של הרצליה, פסק זמן, גלבוע גליל. דניס, מה עושה דניס? נכנס עד הסוף, איזה שחקן אדיר, זה הדקות של סטיבן דניס. מה זה? דניס, עד הסוף, נכנס לו, איזה שחקן, ארבעה סלים רצופים שלו.